roaring in the morning sun, searching for a longer day. People feeling like the light has just come. We must never stop the way, yeah. Birds jumping and I hear my name, grasping into a life. Life is happy but it's so insane. We must merely make a start. Savannah, I'm coming home. Savannah, we'll never be alone. Savannah, the beauty of the world. Savannah, let's all take a ride. Savannah. Just begun. We will always take a stand for the people, for the land. Let's go back to when we were young. For the animals we stand. Let's go back to when trees were swung. שלום, פשוט מהמם. אבל את לא מבינה בזה, אז איך את יודעת שזה מושלם? אני רואה שזה חלק, ואין גרעות ואין גבישושים. יפה עוד היה. נכון, זה אחד הדברים שאני תמיד מלמדת על הנחת החומר, שאין ערים וגבעות, 5 דקות שיוף וסיימתם את העבודה. אתן מבינות בנות, לקוחות היום יודעות ומבינות מי יודעת לעבוד טוב. כן, זה בולט. את רואה מי שמניחה את החומר גם. לפי זה את יודעת? את רואה את תראה בסוף. הכל יצא חלק. אז לפי זה את יודעת שהיא יודעת לעבוד? אני רואה איך היא משייפת. כן. איך היא מניחה לה את הציפורת? איך היא מניחה את האקריל? אני אומר את זה כדאי. ספרי להודיה מי לימד אותך. איי, איי, איי. ספרי להודיה. אני לא חושבת שהיא תאמין לך. זה המזל ש... מי לימד אותך את החומר? זה המזל שאף אחד לא... בואי, בואי, יש דברים שאני אגיד לך, כן, ויש דברים שאת רחלי שנים. אבל תשאלי אותה, מי לימד אותה? אנחנו ראינו, ענת, איך את מניחה חומר. טוב שהנצחתי את זה בסרטון וידאו. איזה טעות זאת הייתה. להנציח את זה, איך את מניחה חומר. איזה טעות זאת הייתה לתת לך את זה. אנשים התעלפו מצחוק, בנות. כמה הם דיברו איתי וסיפרו לי. התעלפו מצחוק. טעות, טעות. כן, אה? בינתיים מהטעות האלו כבר סיימתי. יופי, 5 דקות הפסקה רק שהתייבש, ואז יש לנו 10 דקות שיוף, וזהו. כיף. ענת, תודה רבה. אלופה, אלופה. עבודות והמלצות. זה הכי טוב. זה הכי קל. כן, הכי נכון גם. אבל למה אמרתי שאת מקצועית? אין אבק, אין לכלוך. לא יוצא מלא חומר, הציפורניים שלי לא כואבות לי. כי אין מה לשייף. כן. ברגע ש... חותכים אותך בשיופים. לא, גם ברגע שמניחים חומר נכון, אין מה לשייף הרבה. אם אני שייף יותר מדי, זה ידק. אבל בנות, אני הולך לעשות לה... דיפ ג'ל עם הסיבי שיש, להכניס את זה פנימה באקווריום. אני
אני הולכת להשתמש עם שני הצבעים המדהימים האלו בזהב. אתן יודעות שלפני נצנצים וגליטרים תמיד אני שמה את אותו צבע ואז האפקט יוצא מושלם. אחד עם נצץ כסף? לא, זה לא יתאים לנו לכל. אוקיי. לא יתאים לנו. כי אם אנחנו הולכים על הירוק... לא, אני עדיין הגנתי. לא, זה לא. הצבעוני שובר את זה. הצבעוני לגמרי שובר את זה, כי אנחנו עושות שיש. מוסתלך. זה יפה, זה ירוק וזהב. כן, זה יפה. זה מושלם, ירוק וזהב. זה חיבור מדהים. אמרתי איזה יפה זה כבר, תביא את היד השנייה. אני מתה על הזהב הזה. פה את עושה בלי הבסיס באחרונה? לא, פה עושים שניים ושם ו... פה אחת. כן. אין לך בעיה של סימטריה, נכון? לא. רציתי לך להחליט. כן, לא, זה גם יפה, זה מעניין יותר. רק אני אוהבת ביד הדומיננטית, אם אני כבר עושה, אז שם לשים יותר. הזהב הזה זה ממש חתיכות, מדהים הוא יוצא. רואה, איזה יפה הוא יוצא. רגע, רגע, רגע. מקסום, אפשר. זהו. לא, עושים את היד. לקישוט השיש, אני תמיד מניחה צבע לבן למטה. אני לא צריכה לדאוג לכל כך כיסוי. ואני משאירה קצת רווח בקטיקולה. אני לא מגיעה עד הסוף. ומילא לא יראו את זה כל כך. אוקיי, הצבעים שאיך להשתמש זה צהוב, ירוק, טורקיז. ושחור ממש מעט. אז ככה, קודם כל אני מתחילה, תביא לי את היד. אני שמה קודם כל את הצבעים. אני עוד לא עושה את המיזוג שלהם. אז אני אתחיל עם הירוק, כי הדומיננטי שהלקוחה רוצה זה ירוק. לא, בסדר, אבל זה יותר דומיננטי. אני אמשיך עם הטורקיז. ואני אשים את הצהוב. וואי, זה מיזוג יפה. אז זהו, זה עוד לא מיזוג, זה העניין. קודם כל שמים את הצבעים, ואז מתחילים לעשות את המיזוג. את רואה? קודם כל אני שמה את הכל, וגם את השחור שאת פוחדת ממנו, אבל הוא נותן את הטאץ' היפה במיזוג. תקשיבי, זה נראה מושלם. עכשיו, אחרי ששמתי את הכל, עכשיו אני אתחיל לשחק עם זה. לא, אל תרפי לי. אם את מרימה זה יישפך לאור.
אל תרימי. אז מה שאני עושה עכשיו, אני בעצם מכניסה בהודיה את כל העבודה בדיפ ג'ל, כולל את הצבע של השיש, ואז זה לא יזוז לה גם חודש. לא צריך לפחד, לא משנה במה היא עובדת, מה היא עושה, הכל נמצא באקווריום. כי מה זה דיפ ג'ל? זה בעצם סוג של אקווריום. אז אני לוקחת את הסטפ 1, ומכניסה אותו, והקטיקולה שלא נגעתי בה ולא התקרפתי, שם אני אעשה פס בזהב שישלים את שתי ציפורניים שיש לה בזהב, אז יהיה חיבור יפה של הכל. וואו, כן, לקוחה, עודיה, תקשיבי, את הלקוחה האידיאלית. כל דבר שאני אומרת או עושה, וואו, כן, זה מהמם. אני ידעתי שאת מגשימת חלום היום. באמת, מה? כן. תראי כמה זה יפה. ואז לחתונה, אז תעשי את הניוד, את הקלאסי, אבנים גם. מבינה? זה מבשר את תחילת האביב. למרות שאנחנו כבר הגענו לקיץ לפי המזג אוויר השבוע. תראי, זה יפה, ירוק וזהב. חכי, פה אני אעשה את הזהב, ואז יהיה קשר. כן. זה יהיה יפה. תביא. רואים שהשקעת, בוא נגיד ככה. רואים שהשקעת בציפורניים. תודות למשקיענית. אה, זה כיף. אין בונה ציפורניים שלא חולה על קישוטים. ואוהבת לקשט. זה יצא מושלם. כן. היופי שיצא טקסטורה כזאת שהיא מאוד מיוחדת. כן, מאוד. אני אוהבת את זה. את המיזוג הזה של הצבעים. בנות, אתן רואות שקצת נזל פה על האור, אז ממש אל תתייחסו לזה, כי זה בסך הכל צבע, אז אין שום בעיה אחרי זה עם פט כותנה ואלכוהול לנקות את זה. רק עכשיו, בסוף העבודה, אחרי הדיפ ג'ל, אני בעצם מכתבת את הציפורניים, כי באמת חבל על הזמן שלנו בהתחלה. תמיד ששמים חומר, לא משנה, אקריל קצת ג'ל, תמיד צריך אחרי זה שיוף. במיוחד באקריל שהציפורן טיפה מתעוותת, אם לא הנחנו את הכדור נכון. אז לכן חבל לבזבז זמן לנו וללקוחה, ולהשקיע בעיצוב של הציפורן בהתחלה. לולי! אז כן, זה לולי. אתם שומעות אותו ברקע, שהוא מתעצבן שהוא בצד. אז אני לוקחת את מגי כמובן, ומחספסת את כל הסטפ 1. ובשיש, איפה שעשיתי לה, בגוון הירוק, שם בעצם אתם זוכות שלא נגעתי בשיא.
ולא הגעתי עד הסוף, מכיוון שאני רוצה לחבר פס זהב שיתאים לכל. ולכן השארתי את המרווח הזה שהוא לא יגיע עד לשיא, עד לאור למעלה. לא פחד כשיש עכשיו? לא. לא ירד הצבע? וגם אם ירד, אני יכולה לשים לך ממש נגיעה קטנה, זה שטויות. העיקר אני יודעת שזה סגור ושמור לך בתוך הציפורן. פעם הייתי עושה לך אקווריום באקרין, נכון? נכון. יש גם אקווריום בג'ל, וזה בג'ל. זאת אומרת, את העבודה עשיתי באקרין. אבל למעלה, כל מה שקשור... כן, אבל זה לא קשור. הבסיס שלך הוא אקריל. עכשיו אני משייפת עם קצירה שנקראת מגי, שאת רואה היא בקושי מוציאה פירורים אפילו. כן. אז יכול להיות שלפעמים, ואני גם אומרת את זה בנות בסרטונים, אם אתן משייפות ואתן פוחדות שפתאום יש חור כאן מהשיוף, זה שטויות, תמיד אפשר לעבור בעוד שכבה דקיקה ועדינה, זה היופי בדיפצ'ל. שים פה, בדיוק שהם יוכלו לראות. את הרווח שהשארתי ושאני הולכת למלא אותו בזהב.